אנחנו נוהגים להגדיר כחוסר פוריות, מצב שבו בני זוג מקיימים יחסי מין לא מוגנים במהלך כשנה, כיוון שבסך הכל במהלך שנה כ-85% מהזוגות מצליחים להרות, וחלק יזדקקו לעבור טיפולי פוריות. ההחלטה על סוג הטיפול תבוא בהמשך לתהליך ברור. זוגות שמתאימים לטיפולי הפריה חוץ-גופית, לרוב מדובר במספר קבוצות. קבוצה אחת אלה הם נשים שלהם יש חסימה בשתי החצוצרות, ואין אפשרות של מעבר מהשחלה לחצוצרה של הביצית. קבוצה שנייה מדובר בגברים שלהם יש ירידה משמעותית גם בכמות הזרע וגם בתנועה של הזרע וגם בצורה שלו, ולכן הזרע לא יוכל להפרות ללא טיפולי הפריה חוץ גופית. קבוצה נוספת מדובר בזוגות שעברו טיפולים אחרים של הזרעות ונכשלו בטיפולים, ועל כן אנו ממליצים להם לנסות טיפולי הפריה חוץ גופית. אסותא מפעילה יחידות להפריה חוץ גופית, לזכותה נרשמת פעילות מוצלחת ופוריה. היחידה כוללת חדרי ניתוח מהמשוכללים בעולם, חדרי התאוששות, מעבדת IVF חדישה ומשוכללת המאפשרת את ביצוען של טכניקות הפריה מהמתקדמות בעולם. ביחידת ה-IVF שלנו אנחנו מציעים את מגוון הטיפולים המתקדמים ביותר לכל הזוגות. טיפולי הפריה והקפאה של עוברים, מציעים טיפולים של הקפאת ביציות, טיפולים של חיפוש זרע במצבים קשים שבהם כמעט ואין תאי זרע, ועוד מגוון טיפולים שאנו מציעים לזוגות. לטיפולי הפריה חוץ גופית ישנם מספר שלבים. השלב הראשון נמשך בין שבועיים לארבעה שבועות, וזה השלב שבו אנחנו מונעים את הביוץ של האישה, ומצד שני נותנים לה זריקות שמטרתם לגרום לשחלות לייצר יותר זקיקים. אנו עוקבים במהלך התקופה הזאת אחר האישה בבדיקות דם ובבדיקות אולטרסאונד על מנת שנוכל לעקוב אחר התגובה של האישה. בסופו של התהליך האישה מוכנה לשאיבת הזקיקים. אנחנו שואבים את אותם זקיקים שהתפתחו בשחלות, והנוזל שנשאב מועבר למעבדה לאיתור הביציות. בזמן הזה הביציות מועברות למעבדה, מתקבל הזרע מבין הזוג, ובמעבדה מתחיל תהליך של הפריית הביציות והתפתחות העוברים. התהליך הזה לרוב נמשך כיומיים שלושה, שבסיומו מתקבלים עוברים. חלק מהעוברים האלה יוחזר לרחם של האישה. התהליך של החזרת עוברים לרחם של האישה הוא תהליך שאינו מצריך הרדמה, הוא אינו כואב, ולוקח פרק זמן קצר של 5 עד 10 דקות. אנחנו לרוב מחזירים בין עובר אחד לארבעה עוברים. במידה ונוצרו עוברים נוספים שהם טובים ומתאימים להקפאה, ניתן אותם להקפיא ולהשתמש בהם בעת הצורך. בסופו של תהליך החזרת עוברים, האישה יכולה ללכת לביתה, ועליה להמתין כ-12 ימים עד לקבלת תשובת ההיריון, לדעת אם הטיפול הצליח. אנחנו יכולים להיות גאים היום שזוגות שבעבר לא היו מסוגלים להרות, יכולים היום להביא ילדים לעולם. יחד עם זאת, חשוב לזכור שהגיל של האישה עדיין מהווה מרכיב חשוב מאוד גם ביכולת להיכנס להיריון באופן טבעי, אבל גם בסיכויי ההצלחה בטיפולי פוריות. וגם טיפולי הפוריות עדיף לבצע אותם כשהאישה עדיין בגיל צעיר יותר ולא לחכות לגיל היותר מאוחר.